אז שלום לכולם. מרק ואני מעביר בפניכם הרצאה בשם ביום ההוא התאספו כל האלים, סדרת שם דבנצ'ו. תתרשמו מהסילואטים המגניבים האלו. זה יהיה רלוונטי להמשך, זה רמז מטרים, תזכרו את זה, חשוב. אז מי אני, מה שמי? רובי רומן, חברים שבאינטרנט קוראים לי זק, כמו כל יש שאתם רוצים. אני בן 29, גם זה פרט שיהיה רלוונטי להמשך, זה רמז מטרים, תזכרו את זה. ואני בוגר תואר ראשון בספרות וחקר מזרח אסיה באוניברסיטת תל אביב. ואני בעצם עוסק בתרגם, עבודה שזה תרגם לייט נובלים וויזואלים באנגלית. האמת שבדיוק בשבוע הבא יוצא ווליום ראשון של לייט נובל שתרגמתי בשם 86, מציע לכם לקרוא אותו, מאוד נהניתי לעבוד עליו ועל הסדרה באופן כללי. ואני כבר 15 שנה בערך, חצי מהחיים שלי פחות או יותר, אוהד של אנימה, מנגה, גיימינג, יפן, כל החבילה, והתחביב העיקרי שלי מזה כבר כמה שנים טובות זה נובלות ויזואליות, ויז'ואל נובלס. אז על מה אנחנו בעצם נדבר בהרצאה הזאת? אז אנחנו נדבר על סדרה שין זה בנצ'ו רגל אחת, אנחנו בעצם ניתן איזשהו תקציר כללי של מה זה בסדרה הזאת, למה זה רלוונטי, אני מניח שרובכם לא מכירים את זה בכלל, ולכן ככה להציג את זה ככה על רגל אחת. אז אנחנו נדבר על היצירות המרכזיות בסדרה, שזה בעצם שלוש יצירות שהן עמוד השדרה של הסדרה, של העלילה הראשית בעצם. נדבר על קצת משחקים ותכנים צדדיים שיצאו, ואז אנחנו נדבר על דיאסל הפנתיאון, שזה המשחק שעתיד לצאת שממנו אני ככה, שביום ההוא התאספו כל האלים. נדבר על שיבת הכיסים, שזה משהו שאתם תבינו בהמשך על מה אני מדבר, וסיכום, אנחנו נסכם את הכל. אז, מה זה בעצם סדרת שין זה בנצ'ו? אז זה בעצם סדרה של נובלות ויזואליות שנכתבה על ידי הסרטאי טקשי מסדה ופורסמה על ידי סטודיו לייט. זה בעצם סדרה של משחקים שהתחילו בתור אירוגן, וכמעט כולם יצא אחר כך גרסה לא לכל הגילאים, אבל גרסה בלי תוכן אירוטי לגילאים 15 ומעלה, כי אלו משחקים שבדרך כלל מאוד אלימים. אז לא לחלוטין הורידו את כל האלימות, אבל כן הורידו את כל התכנים 18 ומעלה. ומשמעות השם זה יקום הכס האלוהי. אם אתם קצת יודעים יפנית, אולי אתם מכירים את המילה, את המושג שינרה בנשו, שזה אומר בעצם כל הבריאה, אז זה דומה, זה שינזה בנשו, שבמקום שינרה יש לנו שינזה, שזה הכס האלוהי, שין של קאמי וזה של מושב הכסא או השבט. יש לסדרה הזאת שלוש יצירות עיקריות שאנחנו נדבר עליהן בהרחבה בהמשך ההרצאה, בשם Paradise Lost, שזאת היצירה פה עם המלאכים שכולה בשרשראות, דיאס אירה, שזה היצירה באמצע עם שתי קבוצות שאחד מהן זה נאצים שהן מתמתות אחת מול השנייה, וג'ריקה מוליקגורה, שזה התמונה הטיפה מטושטשת שיצאה פה של דמויות שמתמתות אחת מול השנייה, עם סמל יפן באמצע. הסדרה לא מאוד מוכרת במערב, כמו שאתם כנראה שמתם לב, אבל יש לה בסיס מעריצים מאוד נלהב ביפן, וגם בסיס מעריצים קצת קטן יותר, אבל עדיין גם מאוד נלהב, גם במערב, בעיקר בגלל שדיאסירה קיבל את התרגום רשמי ופרץ לתודעה כזה. הסדרה טכנית התחילה בשנת 2004, אבל המשחק הראשון שלה לא היה כזה מוכר, היא פרצה לתודעה בעיקר בשנת 2009. אנחנו נגיע לסיפור המאוד מורכב הזה. ואחרי שקג'ירי קאמרי קאקורה, שזה המשחק האחרון הראשי שיצא, היה קצת דעיכה, כי לא יצא הרבה תוכן, אבל אז ב-2015 באו עם פרויקט קראוטפנדינג לאנימה של דיאס אירה, וזה בעצם גם איזשהו רנסנס, סוג של דחייה מחדש של הזיכיון, והתחילו לצאת הרבה מאוד תכנים חדשים, משחקים, נובלות וכולי, אנחנו ניגע בזה על קצה המזלג. אז מי זה טקשי מסדה, מי זה האיש מאחורי כל הטירוף הזה? הוא בעצם בסרטן נובלת ויזואליות שעובד בשביל חברת נייק, והוא בעצם מפורסם על סגנון כתיבה מאוד מאוד פיוטי, כתיבה מאוד אינטרטקסטואלית, הוא כותב שורות על גבי שורות שמבוססות על מיתולוגיות ויצירות ספרותיות אחרות שונות, והוא גם כותב עלילות בסגנון צ'וניגיו. אם אתם לא יודעים מה זה עלילת צ'וניגיו, אנחנו תכף ניגע בזה. והוא ידוע בקרב מעריצה בתור לורד מסדה, או ביפנית מסדה קיו, והאל בן ה-14. עכשיו, הקטע של לורד מסדה זה נבלים בדיאס אירה הם סוג של ארגון, קבוצת מסדר אווירים כזה, והם קוראים אחד לשני בתור לורד. למשל, המנהיג שלהם נקרא היידריך, אז הם קוראים לו היידריך קיו, לורד היידריך. אז בגלל שמסדה הוא היוצר של הסדרה, המעריצים קוראים לו מסדה קיו.
והאל בן ה-14, אנחנו תכף ניגע בלמה הוא האל בן ה-14. אז זה לא בדיוק תמונה של מס אדם, אבל זה משהו שהמסרטי הראשי של הסדרה, ג'יוסקה צייר ליום הולדת של מס אדם, שזה במקרה יצא גם, זה במקרה גם ה-31 באוקטובר, ליל כל הקדושים, זה גם יש לנו פה לאב כזאת, ומס אדם. אז יש לנו בעצם פה תמונה של מס אדם יושב באמצע, ומקבל מסאז' מהגיבורות של המשחקים שלו. זאת, הבלונדינית מאחורה זאת מארי, הגיבורה הראשית של ביסירה. הזאת שעושה לו מסאז' ביד זאת רינדו, הגיבורה הראשית של קג'ירי קאמרי קאבורה. הזאת שעושה לו מסאז' ברגל זאת מיזוקי, שהיא הגיבורה הראשית של סדרת סנשין כאן, שזאת סדרה אחרת שלו. ומאחורה יש לנו כזאת פייה קטנה שזאת אסטרוף מפרדייס לוסט. שהיא לא גיבורה ראשית, אבל היא מאוד פופולרית כזאת. הוא לא באמת נראה כמו קינטוקי מפייט גרנד אורדר. אבל הוא כן, זה לא לחלוטין מנותק מהמציאות, הסגנון לבוש, המשקפי שמש, זה כן סממנים שיש למס אדם במציאות גם. הוא כן קצת נראה כמו איזה כוכב רוק, כזה טיפה, זה כן, יותר. אז קודם אמרתי צ'וני ביוב, האל בן ה-14, אז מה זה השטויות? אז צ'וני ביוב בדרום מילוני זה תסמונת כיתה ח'. צ'ו ניביו, צ'ו זה בית ספר חטיבת ביניים, מי זה שתיים, הכיתה השנייה שם, שנה שנייה בחטיבת ביניים, ביו זה תסמונת, תסמונת כיתה ח'. אז בעצם זה מתאר תופעה שבה נערים או מבוגרים נסוגים מהמציאות בתוך הפנטזיה שבה הם מיוחדים ביחידי סגולה. עכשיו, אני חושב שהרבה יכולים לזהות עם זה, זה חלק שקרה להרבה מאוד אנשים כשהם היו טינג'רים, שהם חשבו שהם בעצם נסוגו לפנטזיה שהם מיוחדים ויש להם כוחות על והם חיים חיים כפולים ואף אחד לא יודע כמה הם מיוחדים ומגניבים, זה משהו שאנחנו מכירים. הסיבה שזה תסמונת זה כשזה קורה לאנשים שהם כבר לא בכיתה ח', שהם לא בני 14 יותר, שזה קורה לאנשים שהם בני 18, 20, 30, שלב שבו, שבו החברה מצפה לך להיות מחובר למציאות ואתה עדיין שקוע בפנטזיה שלך. אז זה בעצם צ'וני ביו במוצאים כלליים, זה מושג שאנחנו כן רואים אותו באנימה, כי הוא בעיה שבין השאר מחוברת לאנימה, כי הפנטזיות האלו לעיתים קרובות מושפעות במדיה פופולרית, כלומר, הסדרות שאנחנו רואים, המשחקים שאנחנו משחקים, הספרים שאנחנו רואים, כולם מתדלקים את השלויות הצ'וני שיש בנערים. וזה למה אנימה גם מתעסקת בזה, כי הרבה פעמים מאשימים אנימה בזה שהיא גורמת לצ'וני ביו, בעצם אני מהפכה לביקורתית את הדבר הזה. יש כל מיני סדרות, אנחנו תכף נראה כל מיני דוגמאות לזה. עכשיו, אמרתי קודם שלמעשה יש סגנון כתיבה צ'וני ביו, אז מה זה אומר? אז זה שני דברים. קודם כל זה סיפור שמתדלק את הפנטזיה הזאת, וגם מטיל אותה בסימן שאלה. עכשיו, התדלוק הזה זה בדרך כלל דרך עלילות קשוחות, אפלות, פנטזיה אורבנית, חיים כפולים, נערים עם כוחות על וגורל, אכזרי שנקשר אליהם, בדרך כלל, זה בדרך כלל כוחות על שמתערבבים בשגרה יומיומית, החיים הכפולים האלו שאנחנו נוטים להאמין שיש לנו. והעיסוק בזה בדרך כלל מגיע בזה שיצירות שונים ביו פוסלות את הפנטזיה, ועוד למרות שלשקוע בפנטזיה הזאת, זה לא טוב. אם הייתם בהרצאה הקודמת שלי בקיץ, אז אני דיברתי על מטאבידיון ואיך מטאבידיון בא לבטל את השקיעה שלנו לתוך, לתוך סיפורים בדיוניים, אז זה מאוד דומה לזה, והאמת שגם שם דיברתי על DSE ובהרצאה הקודמת, וזה מאוד נקשר. אז כמה דוגמאות, אז אנשים פה עושים את הריקוד של צ'וני ביו, אז כן, יש לנו למשל את תקנה של ריקה, שהיא הדמות הראשית של צ'וני ביו, דמות קוראים לשתי, סדרה מאוד, שמאוד עסקה בזה בצורה ישירה, ויש לנו פה את ריקה שהיא בדרך כלל עושה שתקפייה, וכשמעלה אותה רואים שיש לה עין צהובה, כי להיות עם היפוקרומיה, עם עיניים עם שני צבעים שונים זה מאוד צ'וני ביו, ולרב איזה שלך קסם או איזה שד שחתם לך בתוך העין. האמת שאין לה זה פשוט עדשת מגע, אבל היא מעמידה פנים שיש לה. דוגמה אחרת זה אוקרין טרון, או כפי שידוע אוקרין, שהוא הדמות הראשית של שטיינסגייט, שמאמין שהוא בעצם המדען המטורף פוינט קיומה, שנרדף על ידי ארגון מרושע שרוצה להשתמש בידע שלו כדי להשמיד את העולם, והוא בעצם בן 20 בפטנטי שמדבר עם עצמו בטלפון. אז יש לנו למשל גם את קורונקו, שהיא לבושה קצת בסגנון שונים, היא פחות שונים באמת, אבל היא טיפה מרס סממנים חיצוניים. פה היא בתלבושת של מלאך, בדרך כלל היא בתלבושת גוף גלולית השחורה כזאת. פה היא יחידה שהפכה למלאכית אחרי שהיא נשדה הרבה זמן. וכמובן יש לו מודי שאני בעצם בן 14, אני לא בן 29, שיקרתי לכם.
כן, אני ג'וני ביום, מצטער. אבל כן, קודם אמרתי למשל שמאסד הוא האל בן ה-14, וזה כי הוא ג'וני ביום. אז הוא האל, כי הסדרה שלו עוסקת באלים, והוא בן ה-14. הוא אגב מדי שנה מאחל אף מזל טוב עליהם לילד ה-14 שלו. אז כן, אז מה בעצם המאפיינים הראשיים של הסדרה, של כל אחת מהיצירות פחות או יותר? אז הם נכתבו על ידי טאקאשי מאסדה, הולחנו על ידי המלחין יונאו קיישי, והם אוירו ברובם על ידי ג'יוסקה עם יוצא מן הכלל אחד, שאני אזכיר אותו. יש שם שפה פליטית מאוד גבוהה, זה סיוט לקרוא אותם, לא משנה באיזה שפה אתם קוראים, גם האנגלית היא מאוד קשה, גם היפנית היא מאוד קשה. קראתי את זה בשניהם, זה מאוד מעצבן לקרוא אותם בכל מצב. מאסדה בעצמו מסתכל אחורה על הדברים שהוא כתב ושואל את עצמו מה הוא חשב לעזאזל. המדבבים שעובדים איתו שונאים אותו, כי זה מאוד מעצבן להקריא את הפסקים שלו. אבל כן, יש תיאורים מאוד מפורטים, גרנדיוזיים ומאוד מאוד מוגזמים, דפים על גבי דפים של דיבור, אבל קשה לא לקחת את מה שהוא כותב ברצינות. הוא מאוד משכנע, הוא מאוד גורם לדברים לראות אפיים, מגניבים, מרשימים. זה לא נראה כמו סתם חפירה משם באמת בדרך כלל. והוא משתמש באריות, שזה משהו שלא בלעדי למאסדה. עכשיו, מה זה אריה? אריה זה אחלה סדרה, אבל בנוסף זה גם מושג שני, ובנוסף זה גם מושג שמשתמשים בו במדיה, שזה בדרך כלל נחשים כל מיני שיריים, שבאים לפני הפעלת כל מיני התקפות או קסמים של הדמויות. עכשיו, האריה אולי הכי מוכרת והכי פופולרית, האנימה זה הלחש הנמת את בלייד וורדס של הארצ'ר מפיינסטיין, היה דבון את מסור וכולי וכולי. זה ספציפית לא אריה ששואבת ממקור ספרותי, אבל ברוב המקרים אריות כן שואבות מאיזשהו מקור ספרותי קיים. איזשהו ציטוט או רפרנס קיים שנועד כאילו גם להיקשר לדמות וגם לשאוב מהמקור הספרותי וככה להיראות רלוונטי מאוד, אנחנו נראה דוגמה לזה. פשוט בקשר קולותיהן של הדמויות. כשאני אומר קולות של הדמויות, אני לא מתכוון לדיבור. בהכרח, אני מדבר ספציפית לסגנון כתיבה. כי לכל אחת מהדמויות של מאסדה יש ממש סגנון דיבור וכתיבה ייחודי משלה, במובן של נניח שתשחקו את המשחקים שלו בלי דיבור, שאני לא ממליץ על זה, כי הדיבור במשחקים שלו בדרך כלל לא טוב, אבל נניח שתקראו רק את הטקסט, אתם תדעו תוך כמה זמן לזהות איזו דמות מדברת גם בלי שיציינו את זה. כי הסגנון דיבור של הדמות הוא מאוד מאוד ייחודי לכל דמות. וכמובן את הטקסטואליות מאוד ענפה, הוא כל הזמן שואב ממקורות אחרים, ממיתולוגיות אחרות, מיצירות ספרותיות אחרות. הוא כל הזמן בעצם מקשר, הוא בעצם משתמש בהם בתור חומר ליצירות שלו בשביל לבנות יצירה שבעצם שואבת מכל התרבויות באשר. מאוד דומה לפייט. אז הבאתי פה דוגמה לאריה, ואנחנו, אריה של דמות בשם פוסלקה, ואנחנו תכף ננתח אותה קצת בשביל לראות איך אריות בעצם עובדות. שזה בעצם בוסלקה לקחה ממנה השראה גם in universe וגם מאסדה בעצם השתמש בה בתור השראה כדי לעשות את הדמות של בוסלקה. ובעצם מה שקורה זה שאריה בו זמנית מתייחסת גם לסיפור הבדיוני של בוסלקה וגם לאופרה עצמה. אז בעצם אנחנו רואים פה שני סיפורים שמתלכדים לכדי אחד, ואחד מהסיפורים האלו הוא מאוד ישן וסוג של מוטמע לתוך התרבות שלנו, ולכן הוא נהיה אפילו עוד יותר משכנע. אז עד עכשיו, לפני שאנחנו נכנסים ליצירות עצמן, יש למישהו שאלות? משהו?
מה בעצם סוג המדיה העיקרי של נובלות ויזואליות, אבל זה לא פשוט, יצא אדפטציית אנימה לדיס אירה, יש נובלות שיצאו, דרמות אודיו, עומד לצאת איזה משחק לפלאפון, אבל בגדול מדובר בנובלות ויזואליות. כן? אתה יכול לומר מי צריך להתחיל את הסדרות? אין הרבה ברירות אם אתה קורא באנגלית. זה קירת DSR ומשחק ספינוף של DSR מתורגמים. אם אתה יודע לקרוא ביפנית, אני עדיין לא נצטרך להתחיל מ-DSR, כי אנחנו תכף ניכנס, אבל Paradise Lost זאת לא היצירה הכי מלודשת של מאזדה. ובינינו היא גם הכי ישנה, ולא בטוח כמה היא 100% רלוונטית עדיין. כלומר, סיכוי טוב שאם היא אי פעם תצא מחדש, יש לנו קצת אלמנטים. IRAE. אז אוקיי, בואו ניתן. אז היצירה הראשונה בסדרה נקראת Paradise Lost, ויש לנו פה תמונה של הגיבורה הראשית, ריל, שהיא נפיים של מלאך, והיא כולה בשרשרות, ואל תדאגו, אני שאלתי מראש אם זה בסדר להראות את זה, זה נחשב עדיין לא 18 במאה. אז Paradise Lost יצא לראשונה ב-16 לינואר 2004, נראה לי כמה שבועות לפני Fate Stay Night באופן מעניין. הוא נכתב על ידי טקשי מסדה, הוא חן על ידי נאוקיישי, ופויאל על ידי מינאוקה יוקי, שזה לא ג'יוס, כן? ואם קצת תסתכלו על ה-CG של, ועל סגנון הציור של Paradise Lost, אתם תבינו למה לא שבועות של מינאוקה יוקי, כי סגנון הציור שלו לא משהו, המשחק, בואו לא נסנן מילים מכוער ברוב המקרים, אבל עדיין. מינאו קיוגי עדיין צייר, ומשמעות השם זה, אני כנראה צריך להסביר, אבל זה גן עדן לעבוד. ואנחנו תכף ניכנס ללמה Paradise Lost ומאיפה זה, מאיפה השם הזה הגיע. טוב, עליית המשחק מתרחשת בעיר מושחתת ומלאת פשע בשם, איך לא, סדום. סדום זאת עיר שנשתת לחלוטין על ידי תנופיות, פושעים, כולם שם מרושעים, אכזריים, אגואיסטים, אומרים שאם חיית עד גיל 20, סביר להניח שהוא הרגת מישהו, או שיש לך איזושהי יכולת שהופכת אותך ל... או מגינה עליך או גורמת לאנשים להשאיר אותך חי כי אתה חשוב משום מה. ובעצם העיר הזאת מחולקת לשבע שכבות, כמו כל עיר מרושעת במדיה באשר היא, והשכבה המרכזית שלה בעצם מלאה בערפל, רעיל כזה שכל... שאנשים לא יכולים לשאוף אותו בלי למות. ויש שם משחק, שני גיבורים, לאחד קוראים ריאל ולשני קוראים נאו. אני יכול לדבר על נאו כי הוא קצת, הוא מוצג מאוחר יותר בעלילה וזה כבר ספוילרים, אבל ריאל הוא בעצם הגיבור שאנחנו מתחילים איתו במשחק, והוא בעצם בחור טיפה אג'י כזה, מגניב, עם כוחות על, אבל יש לו בעיה אחת. הכוחות על שלו מאוד מגניבים, אבל הוא צריך לחלוק את הגוף שלו עם שד בשם נחט. ונחט אוהב להשתלט על הגוף של ריאל ולצאת למסעות הרג, וריאל לא אוהב את זה כי הוא מסתבך בצרות והוא לא רוצה צרות. למרות שהוא אדג' נורד. אז יום אחד ריאל מטייל בשכבה העמוקה ביותר של העיר, כי הוא יכול והערפל לא משפיע עליו משום מה, והוא מוצא שם גביש שמכיל את ריל, המנחית האיש שלנו קודם, רק שהוא בלי כנפיים. היא לא זוכרת שום דבר על עצמה, אבל היא כן מזהה אותו, היא כן זוכרת את השם שלה, במיוחד שקוראים לו ריל, והיא כן מזהה אותו וקוראת לו לוט. כן, לוט. ובעצם דברים קורים, בעיות עם הכנופיות המקומיות, אנשים מחוץ לסדום נכנסים לעיר, מתחילים לרדוף אחריהם, בעצם ריאל מבין שהוא צריך לקחת את ריל ולברוח לסדום אל עיר אוטופית שאומרים שקיימת בעולם החיצון בשם צוהר. עכשיו, סדום מוקפת בסוג של מחסום מימדי שאין נכנס ואין יוצא ממנו חוץ משער ששולטת בו הכנופיה. שבעצם שולטת על העיר, שקוראים לה ה-Infinite Viper, והוא בעצם צריך להתמודד אותה. אז כן, זה פחות או יותר הרגל אחת, ההתחלה של Paradise Lost, המשחק הולך למקומות אחרים בהמשך. זה עלילת סייברפאנק, קצת מזכיר אקירה, אם אתם מכירים, מאוד מאוד אפלה, מאוד מאוד מלאה באלמנטים של אוקולטיזם, כמו שסייברפאנק בדרך כלל, הרבה מאוד אלמנטים של... כשאני אומר אוקולטיזם, אני מתכוון לאנשים כמו אלסטור קרולי וכל מיני מחשבים כאלו שבאמת הם קיימים, והמציאו מערכות קסם כנראה מפוגרקות, אבל הם מתאימים בשביל יצירות פנטזיה.
יש משחק הזה יחס כאן נמוכים מאוד ביחס למשחקים הבאים בסדרה, אפילו קצת ביחס לתקופה, הוא 800 על 600, הוא ה-CG לא מכוערים, איכות ניסיון נמוכה, לא כל הדמויות מדובבות וכו' וכו'. עדיין, הדיבוב שיש הוא ברובו בסדר, המוזיקה, כל כמה שהיא טיפה לא הכי טובה, היא כן מתאימה לאווירה המאוד אפלה והתקופה של המשחק, וכן, זה כן משתפר מפה. הוא מכין הרבה מאוד מאפיינים שקיימים בשאר המשחקים בסדרה, הוא בעצם קבע הרבה מאוד מהמגמות שיופיעו, כמו אריות, סגנון הכתיבה של מסדר, ואלמנטים של ג'וניביו. עכשיו, יש המשחק הזה אינטרטקסטואלית מאוד מאוד רחבה, כמו כבר המשחקים של מסדר, וההשראה הכי מובהקת זה השיר האפי, גן העדן האבוד, או Paradise Lost, שנכתב במאה ה-17 על ידי ג'ון מילטון. זה בעצם יצירה מאוד חשובה, מתרבות המערב, היא בעצם הגדירה את התפיסה שלנו של היקום היהודי נוצרי של אלוהים נאבק נגד השטן, גן עדן נגד גיהנום, זהותו של השטן, נראה לי הוא אחד בין האלו שישבו למשל בין השטן לנחש שנתן לחווה את התפוח. והעלילה בעצם עוסקת בסוג של סיפור מחדש, דמיון מחדש, של סיפור בראשית, של סיפור החטא המקורי, של איך אדם וחווה אכלו מפרי הדעת. ובעצם הדמות הראשית היא לא אדם וחווה ולא אלוהים, אלא השטן, המלאך שלקח שליש מצבאות גן עדן והתמרד נגד אלוהים. וזה בעצם סוג של מציג אותו בתור מעין אנטי גיבור כזה. זה על השיר. כן, על השיר, Paradise Lost, השיר, לא המשחק. אבל הנקודה היא שהנבל של Paradise Lost גם לוקח השראה מאותו שטן, והוא גם שואב הרבה מאוד דמיון אליו. עכשיו, Paradise Lost גם מושפע מטקסטים קדושים אחרים, כמו התנ"ך, הברית החדשה, הקוראן ועוד טקסטים אוקולטיסטיים, והוא בעצם משתמש בהם בתור ליצור אריות קודמות לדמויות. למשל, יש דמות שקוראים לו ג'ודס, שהוא באופן ברור מאוד אמור להיות יהודה איש קריות, ואחת האריות שלו, בעצם כל האריות שלו מורכבות מפסוק מאוד ספציפי, מתהילים, נראה לי תהילים כ"ד אם אני לא טועה, שהוא שואב, שבעצם הברית החדשה, הנוצרים בעצם מסתכלים על הפסוק הזה בתור פסוק שמתאר את הגורל והעונש הראוי ליהודה איש קריות. ולכן ככה יוצא לנו שג'ודס משתמש במזמור על יהודה בתור המקור לאריה שלו, וזה הכל מאוד מאוד הולם. אני לא אראה את זה פה כי קצר זמן וספוילרים ועוד כל מיני בלגנים, אבל בהתחלה חשבתי, ראיתי את זה בהתחלה וחשבתי שזה פשוט בולשיט, או סתם מקריא עברית בצורה אקראית ולא קשורה, אבל ברגע שקצת חפרתי לעומק והסתכלתי, פתאום אני רואה שזה, א' כל זה מדויק למקור, וב' זה מאוד הולם את הדמות. אז כן, מסדר עושה את השיעורי בית שלו. עכשיו, אמרתי קודם על הנבל ששואב מהשטן, אז גם הנבל של Paradise Lost הוא סוג של אנטי גיבור, שבעצם מבצע מניפולציה על כל שאר הדמויות, הוא סוג של צ'ס מאסטר כזה ששולט על כולם, בסוף סוג של הסיפור מתהפך אליו. דרך אגב, זה עוד מגמה שפרדייס לוסט התחיל שמופיעה בכל שאר המשחקים של מסדה בערך. הנבל הוא בדרך כלל לא איזושהי מפלצת לחלוטין צנועה, הוא קצת, אפילו אם הוא לא בישונן אז הוא עדיין די מגניב, והוא סוג של דמות טיפה אהודה, ומה שהכי מעניין בו זה שבדרך כלל הוא שולט על כל העלילה לאורך כמעט כל אורכה. ברוב המקרים הסיבה של הדמויות הראשיות יש כוחות על, זה כי הנבל הראשי נתן להם את הכוחות האלו כדי לשרת את המטרות שלו. ופה הבאתי איזשהו CG מגניב, אחד הבודדים המגניבים מפרדייס לוסט, שפשוט כדי שתראו פחות או יותר איך המשחק נראה. יש לנו פה את הזאת עם הכנפיים שזאת אסטרוף, שהיא אחת הגיבורות של המשחק. יש לנו פה את האהוב במעיל האדום זה ג'ודס, אותו ג'ודס שדיברתי עליו, ולא כל כך רואים אותו פה מאחורי המחסום, אבל יש פה גם את רייל שנלחם בהם. אז כן, CG מגניב, ארמגדון, בלאגנים, שוני ביום, חצים. יסירה, הגענו עכשיו ליצירה השנייה. זה במקרה גם פיסת המדיה האהובה עליי באשר היא. וזה, הבאתי לכם פה את הכריכה של אחת מהגרסאות של המשחק, אקטס פאבולה, שאנחנו רואים פה את כל הדמות, כל הקאסט בעצם מתעמתים אחד מול השני, הצד של הטובים מול הצד של הרעים. זה הגרסאות שתורגמה אגב, נכון? גם, תורגמו שתי גרסאות. וכן, מאוד מגניב, מאוד יפה, מזכיר את
פתיחה של פרסונה 3 פסט. אז כן, זה השלב שבו בדרך כלל הייתי מדבר על מתי המשחק יצא וכולי, אבל עם דיסר זה לא כל כך פשוט. יש המשחק הזה קצת היסטוריה יציאת נקודה. בגדול התחילו לעשות הייפ למשחק הזה איפשהו בשנת 2006, באו ואמרו, היי חבר'ה, אנחנו עושים משחק בשם ג'י.אס.אילה, יש שם בנות חמודות בתלבושת צבא, מסדה, זה שכתב את פרדייס אוסט, כותב אותו, הולך להיות ממש מגניב, הוציאו סייד סטורי שקדמנו, הוציאו מלא בלגנים, כל מיני בונוסים לרכישה מוקדמת, דרמות אודיו וכולי וכולי וכולי. ואז הם גם באו ואמרו, הולכים להיות ארבעה מסלולים שמסדה יכתוב, יהיה מגביב, תקנו, ואז ב-21 לדצמבר יצא דיסירה על סוס פרקס הפוסטרה והפך להיות אחת ההזדמנות הכי גדולות בתעשיית הרוגן. ולמה? כי לייט, איך נגיד את זה במילים יפה, קצת שיקרו, ובעצם הרבה מההבטחות לא קוימו. לצורך העניין, לאז סוס פרקס הפוסטרה לא היו ארבעה מסלולים, היו לו שניים. מי ששחק במשחק היה רק את המסלולים של קאסוני ומרי. ולא רק שהיו רק שני מסלולים, הם לא נכתבו על ידי מסדה, מסדה היה רק הבמאי, הם נכתבו על ידי ארבעת הסרטאים אחרים, ומי שקצת מכיר הרוגי יודע שבדרך כלל שיש לו יותר משני סופרים על אותה יצירה, יוצא סלט, יוצא בלגן, איכות לא עקבית, לא קונסיסטנטית. אז תחשבו מה זה שיש לך ארבעת הסרטאים שעובדים על רק שני מסלולים. בלגן. דמויות מאוד out of character, כתיבה לא, עם איכות לא עקבית, בנוסף היו גם בעיות עם האיכויות הפקה, חלק מהסג'י הוא פחות טוב, רן, הדמות הראשית לא היה מדובב, שמי ששחק במשחק יודע שזה הפסד גדול, ועוד כל מיני דברים כאלו שבעצם מאוד חירו על כל החוויה, והמעריצים היו מאוד נסערים, הם מאוד כעסו, ולא הבינו שהם עשו שטות. סבירות טובה שכל זה קרה כי הם רצו להוציא את המשחק מאוד מהר, ובאמת בהדרגה הם התחילו להוציא פאצ'ים שתיקנו את הדברים האלו. למשל, מסדה שכתב את שני המסלולים וכתב את שני המסלולים החסרים, והם יצאו בהדרגה בפאצ'ים שמי שקנה את המשחק יכל להוריד בחינם, מי שלא קנה את המשחק יכל להוריד בתשלום, וככה לאט לאט הם התחילו ככה לתקן את הבלגן שהם עשו, עד שבשנת 2009, שנתיים אחרי, ב-25 דצמבר, על חג המולד, כי דיאסיר זה סיפור שמתרחש בחג המולד, יצא דיאסיר לארטס פאבולה, שזאת הגרסה המלאה הראשונה של המשחק, שמכילה את ארבעת המסלולים, והיא נחשבת לקלאסיקת קהל עד היום. בעצם מדובר בהצלחה מסחררת, שזה מאוד מצחיק, כי המשחק אחת אחר האכזבות החמודות הפכה לקלאסיקת קהל. רק מראה מה קורה כשאתם עושים טבלה כמו שצריך ולומדים למי שצריך לבדוק לבדוק. בנוסף, יצאה גרסה בשם דיאסיר לאמנטס אמנטס, ב-28 ליוני 2012 ב-PSP, ב-20 בספטמבר 2012 ב-PC. זאת בעצם גרסת ה-15 פלוס, שחתכה את כל התכנים של ה-18 פלוס, אבל היא הוסיפה חמישה סיפורים צדדיים, שעד עכשיו היו זמינים רק בתור דרמות אודיו, ובעצם קיבלו אדפטציה לפורמט ויז'ואל נובל, וסוף נוסף. ובעצם מדובר בהרבה מאוד תוכן חדש, זאת בעצם הגרסה המומלצת. וחוץ מזה, ב-18 לאוקטובר 2018, ממש לפני חצי שנה ככה, יצא פורט לנינטנדו סוויץ' של אמנטס אמנטס, שכולל סיפור צדדי חדש, שמתחבר למשחק יסר פנטרן, אנחנו נדבר על פנטרן בהמשך, לסיפור הצדדי הזה קוראים סלשן וזביר, שזה מפרסית, אני אעשה את זה עכשיו, אבל כן, סיפור מאוד מגניב אגב, למי שמכיר את הלור. אז דיסירה, הוא יצא לראשונה ב-21 דצמבר 2007, סליחה, נכתב לחאורה על ידי תקשי מסלדה, בהמשך הוא נכתב באמת על ידי תקשי מסלדה, הוא הולכן על ידי יונאו קשי, והוא יר על ידי ג'יוסקה, סוף סוף הגענו לג'יוסקה, שהוא מצייר מאוד מאוד יפה, מאייר מאוד מאוד מוכשר, והוא הפך לחלק מהפנים של הזיכיון. משמעות השם זה יום הזעם. עכשיו, דיסירה זה שם שאולי אתם מכירים, זה בעצם מזמור דתי מאוד מוכר שמתאר את אחרית הימים המצרית. מוצרט כתב לזה גרסה מאוד מאוד מוכרת, שאם תשמעו אותה סבדה אני אוהב תזהרו אותה כי בכל מקום. עכשיו, עליית המשחק היא כזאת, יש לנו בחור, קוראים לו רן פוג'י, הוא חמוד, הוא יפה, בן 17 כמו כל הגיבורים של
משחקים כאלו. והוא בעצם הלך מכות עם החבר הכי טוב שלו, ועל רקע סכסוך אידיאולוגי, ובעצם התאשפז לחודשיים בבית חולים, ואז הוא יוצא לבית חולים ומחליט, אוקיי, החבר הכי טוב שלי, אני ניתק עם קשר, אבל אני ארקים מחדש את החיים השמורים שלי, אקח את החברים שכן יש לי, ואנסה בעצם לעשות את המיטב במה שנשאר. לא כל כך הולך לו, כי הוא בעצם מגלה על קיומם של הלונגינוס רייז'ן אורדן, או ה-LDO בקיצור, שבעצם מסדר של מחשבים, רוצחים, חיילים, מטורפים, בלגנים שלמים, מגרמניה הנאצית, שבזמן מלחמת העולם השנייה ביצעו איזשהו טקס שנותן להם סוג של כוחות על, שבין השאר מונים מהם להזדקן. ורן מגלה שמשום מה הגורל שלו קשור לשלהם, הוא לא יודע למה עדיין, והוא בעצם זוכה לכוחות דומים, והוא בעצם אומר, אוקיי, אני לא אתן להם להרוס את החיים שלי, אני לא אתן להם לעשות טקס בירושה בעיר שלי, הם באו להפר לי את השלווה, אז אני אעשה כל מה שאני יכול כדי לעצור אותם. עכשיו, אחד מהדברים שמאוד מגניבים לגבי דיסר והפכו אותו למאוד מאוד מיוחד, זה שהרבה מאוד מהנויות במשחק הזה מייצגות תמות מרכזיות בעלילה ורעיונות פילוסופיים שונים. אנחנו ניגע בכל מיני דוגמאות שונות, אבל למשל, טוטליות המוות, ממנטו מורי, יופיו של הרגע החולף, שזה מה שרן מייצג עם אנלוגיה לפאוסט, שאני בדרך כלל נרחיב עליה, וקונפליקט מרכזי בסיפור בין הידוע והלא נודע. עכשיו, הקונפליקטים האידיאולוגיים האלו רצים במקביל לעילה הראשית, כלומר, הסיפור הוא בערך מה שסיפרתי, רן נלחם נגד הנאצים המרושעים האלו כדי למנוע מהם לעשות איזשהו טקסט מרושע ולא יודע, להשמיד את העולם. אבל בתוך זה, הסכסוך של רן עם כל אחד מהדמויות הוא גם סכסוך אידיאולוגי, בעצם התנגשות בין הערכים האישיים של רן, שזה יופיו של הרגע החולף ואל תפרו לי את השלווה, מול הערכים של כל אחד מהם. עכשיו, הנבלים אפשר לראות אותם בתור חבר'ה כאלו שדחו את החיים השגורים, ומכרו את נשמתם לשטן בערך, כדי לזכות בכוחות מגניבים ולא נודעים, מול רן, שבעצם מעדיף את השגרה והשעמום לקיצוניות המוחלטת. מה שרן אומר, שלא יקרה שום דבר מהם בחיים שלי, ששום דבר לא שלהם, אצלי לחיות את אותו יום עד סוף ימי חיי, כל עוד שום דבר לא ייארס, שום דבר לא יילקח ממני. והם בעצם מייצגים את ההפך, הם בעצם לא רק אלו שלוקחים, הם גם אלו שהקריבו הכל כדי להיות בצד שלוקח. עכשיו, הנבלים האלו גם מבוססים, כמעט כל הנבלים, כמעט כל הדמויות במשחק הזה מבוססים על דמויות היסטוריות אמיתיות. הדוגמה הכי קיצונית זה המנהיג של ה-LDO, שמבוסס על קצין נאצי אמיתי בשם ריינרד היידריך, שאם אתה צריך לקרוא היסטוריה, הוא היה ראש ה-SS ואחד הארכיטקטים של השואה. אז מאסדה בעצם לקח דמות אמיתית, קצין נאצי מאוד כריזמטי שבאמת היה קיים, והפך אותו לנבל הראשי של המשחק שלו. עם כמובן חופש יצירתי כלשהו. אבל זה לא רק, אבל האמת שזה רלוונטי לכמעט כולם. אם תיכנסו לזה, אתם יכולים, אתם תמצאו שכמעט כל ה-LDO מבוססים על דמויות אמיתיות שהיו קיימות באיזשהו שלב בהיסטוריה. זה מאוד מאוד מגניב למצוא את זה. אני יכול, אני די בטוח שאני בעתיד אגלה עוד משהו שלא ידעתי על הדמות הזה. עכשיו, יש פה אינטרקציות מאוד מאוד עניפה שאנחנו תכף ניגע בה, הוא בעצם שואל מכמות מגוחכת של יצירות, קשה למנות את כולם, אני אפילו לא בטוח שאני מזהה את כולם. והנה כמה דוגמאות. עכשיו, אחד מהן זה פאוסט, שדיברתי על זה בהקשר שלו, שזה מחזה של גטן המאה ה-18 שמבוסס על אגדה גרמנית. עכשיו, זה משהו מאוד מוכר, האמת, פאוסט של גטן. אנחנו מכירים את זה במושג עסקה פאוסטאית, שזה משהו שלמשל היה במרקה לדוגמה. והעלילה היא פחות או יותר כזאת. יש לנו חוקר אינטלקטואל איש רוח בשם פאוסט, שבעצם סוג של מיואש מהחיים, הוא סוג של מרגיש שהוא נתקל בקיר אינטלקטואל. הוא לא מסוגל להסכים יותר, כולם כיבשים סביבו, הוא לא מצליח להתקדם, ויום אחד הוא מחליט, חלאס, מיציתי, אני שולח יד בנפשי. עכשיו, השטן רואה את זה, בעצם שומע את זה כשפאוס מתאבד הוא קורא לשטן, והשטן באופן מפתיע שומע ושולח את השליח שלו מפיסטופלס, ומפיסטופלס מציע לו הצעה מאוד מפתה. בתמורה לנשמה של פאוס, הוא יכול לקבל כל משאלה. כל מה שתבקש ניתן לך,
בתמורה לנשמה שלך, בתמורה לזה שתשרת את השטן לנצח בגיהנום. ופאוס שואל כל משנה, ופאוס אומר, כן, כל משנה. ופאוס מתלהב, הוא אומר, יאללה, נלך על זה. ופאוס בעצם מבקש, מה הוא מבקש בעצם משתנה לפי הגרסה? הגרסה שאני מכיר זה שהוא מבקש ידע אינסופי ואושר אינסופי. ואז ופספס אומר לו, בכיף, אין בעיה, תקבל, אבל לפרק זמן מוגבל. ברגע שהזמן הזה ייגמר, אני לוקח אותך לגיהנום, לשרת את השטן, ולא משנה מה תעשה, זה לא ישתנה. ופאוס אומר, בשמחה. והוא אומר אז את המשפט המאוד מפורסם הזה. לך לדוש, דו ביסטו שון, אני לא יודע אם אתה יודע גרמנית, אז יכול להיות שלא אגידי את זה נכון, זה לא להניח. אבל התרגום, אין על המשפט הזה אגב תרגום לחלוטין מוסכם, כי זה משפט שטיפה, יש עוד קצת אידיוסינקרטית גרמנית כזו שטיפה קשה לתרגם לאנגלית, אבל מה שהוא פחות או יותר אומר, זה יישאר עוד קצת רגע, הרגע הזה שבו אני אהיה מאושר ואקבל את המשפט שיישאר עוד קצת, אתה כל כך יפהפה. מה עשו את התרגום הזה ביפנית לטוקי או טומאגי או מאי או מצקושי, או עצור זמן, אתה כה יפהפה. וזה בעצם המשפט המגדיר של רן. רן בעצם מייצג את פאוסט, וריינהרד, הנבל הראשי, מייצג את מפיסטופלס. ולמה? ובכן, ל-LDO, בגלל שהם מסדר אבירים צ'וני, יש להם תארים מאוד מגניבים. לכל אחד מהם יש שמות שמבוססים על איזושהי דמות ספרותית או מיתולוגית, וריינהרד ידוע בתור מפיסטופלס, לא פחות ולא יותר. זוכרים שאמרתי קודם שהנבלים מכרו את נשמתם לסרטן כדי... זה הסרטן שמכרו לו את הנשמה, מפיסטופלס, לריינהרד. אז האלמנטים הפאוסטיים מאוד מזדעקים מתוך הטקסט, זה מאוד ברור מה האלמנטים הפאוסטיים. וזאת בעצם אחת מהיצירות המרכזיות של התרבות המערבית, כמו שאמרתי, זה ייצב את התפיסה שלנו על המאבק הקוסמי בין אלוהים והשטן. אני חושב שעוד יצירה אחרת שהשפיעה באותה מידה זה למשל הקומדיה הערבית של דנטה. יצירה נוספת זה למשל אלסו שטרסרטוסטה של ניטשה. אז זה ספר פילוסופיה שמסורה בצורה פרוזאית, זה בעצם ספר סיפורי, אבל הוא בעצם מציג את הפילוסופיה של ניטשה. ניטשה הוא הפילוסוף המאוד מוכר שאמר אלוהים מת, שזה משפט שאוהבים מאוד לפרש אותו לא נכון, ומה שהוא בעצם אומר זה שעד עכשיו האנושות הייתה צריכה את אלוהים, להיאחז באלוהים בשביל למצוא משמעות. ביקום, מישהו שיגיד להם מה לעשות, אבל עכשיו אנחנו חכמים יותר, אנחנו מושכלים יותר, אנחנו לא צריכים יותר את אלוהים כדי למצוא את מקומנו בעולם. וזה משהו שמאוד מרכזי לסיפור של אלסו של זרתוסטרה. זה בעצם מספר על מסע גיבור של זרתוסטרה, שזה היה נראה סלפינסרט של ניטשה, שמסתכם בהפיכתו לאוברמנש, שזה מושג שניטשה הציג. שזה כביכול הצורה הבאה של האנושות שבה אנחנו חכמים יותר, מאוזנים יותר, יודעים מה מקומנו בעולם. אנחנו מסתכלים על הכל מפרספקטיבה של לא כאן ועכשיו, אלא כמו מהפרספקטיבה של אלוהים. מושג שבעיה להיכנס אליו אפשר לעשות הרצאה רק על המושג מה זה אוברמנץ'. הנאצים לקחו את המושג הזה לכיוון אחר לגמרי, שאיפה לא נדבר עליו, אבל כן. וראינו בעצם המקבילה לזרתוסטרה, ולמה? כי גם לרן יש תואר. בקרב ה-LDO, כי הוא סוג של קשור אליהם, והתואר שלו הוא לא רק זרתוסטרה, התואר שלו זה זרתוסטרה אוברמנץ'. אז ממש לקחו את כל הרעיון הזה של ניטשה, זרקו את זה לתוך דמות אחת. אז כן. וכמובן, כל אלמנט של אלוהים מת ולהרוג את אלוהים, וזה מאוד רלוונטי לשינזה. עכשיו, יש עוד יצירות, יש עוד יצירות בסופו של מעברים עליהם בתזכירה, כמו המיתולוגיה הנורדית, שפע של אופרות אחרות, שמזה כמו ריצ'רד באטנר, אנטון דבורה, קארל מריה פון ובר, התנ״ך, הברית החדשה, הקוג'יקי, לא חסר. עכשיו, סתם ככה כדי שתראו, כל האלמנטים האלה בעצם נקשרים לתוך הדמויות, לתוך הנבלים, ולא רק גם לתוך הדמויות הראשיות, גם לתוך הטובים, וזה בעצם יצר קלאס שמלא בדמויות שהן בו זמנים בלתי נסלחות, אבל הן גם מאוד מאוד סימפטיות ומאוד מאוד עמוקות, וסתם כאילו שתבינו, אני יכול לקחת כל נבל מדיסירה ולפרק אותו לאלמנטים של הסיפור של הדמות עצמה, הדמות ההיסטורית שהיא מבוססת עליה, הדמות שהיא מרפרת אליה באופרה שהיא קשורה אליה או לאריה שלה,
מישהי מרפרת אליה במיתולוגיה הנורדית, ארגונה שמיוחסת אליה, ארגונה הקלטית שמיוחסת אליה, הגלגל שלה וגלגל המזל שלה וגלגל המזלות, ועוד כל מיני אלמנטים קטנים. יש כל כך הרבה שטויות שהוכנסו את הדמויות האלו, יש כל כך הרבה מה לנבור בדמויות האלה, שזה פשוט, כשמישהו כמוני שהוא מעצבן, זה מאוד, זה תענוג, אבל כן, זה מאוד מעניין, הרבה מאוד חומר ומה סתם עשה את השיעורי בית שלו, זה מרתק. באמת עם פוסטג'ים מאוד מגניב, שבו יש לנו דרן, שהוא עזב שם מאחורה, עם היד המגניבה, שנלחם נגד הבחור השני עם היד המגניבה, שדורש עדים נאצים. זה בעצם רן נלחם נגד אחד הנבלים של המשחק, מקינה, סצנה מאוד מגניבה. וכן, עכשיו נדבר על קוג'יריקה אמריקה הגרועה. סתם ככה מילה על השם, קוג'יריקה אמריקה הגרועה, כמו שאתם רואים פה, יש לנו את הקנג'י של קאמי באמצע, אז בעצם, אז הקה בכל אחד מהמינים האלו זה הקה של קאמי, וזה מה שאתה בעצם אומר, זה כללת האלים, כללת האלים, סמכות האלים, ופסטיבל האלים, ריקוד האלים, שנראה. זה סוג של מתקשר בזה שהאריות מכילות את המשפט קאג'ירי קאמי. אז, קאג'ירי קאמי קאגווה, יצא לראשונה ב-30 לאוקטובר 2011, ויצא לו גרסה נוספת בשם קאג'ירי קאמי קאגווה, עקבון אמריקרי, עקבון אמריקרי זה אומר אור השחר, שיצא ב-25 למאי 2013 ל-PS Vita, וב-28 ביוני 2013 ל-PC, גרסה בעצם ל-15 פלוס, מכילה כמה פרקים נוספים בעלילה הראשית ושני סיפורים צדדיים שאחד מהם זה בעצם אפטר סטורי. עכשיו, היה את המשחק סובבת סביב ארץ בשם שינשו, שזה אומר ארץ האלים, וזה שם עתיק עתיק ליפן, ובעצם של מקבילה ליפן העתיקה, וזה שיש לו בעיה אחת, חצי ממנה, שזה אי בשם אדו, נשרת על ידי שריף. בעצם יפן מחולקת לשתיים, יש ים באמצע, מעבר לים במערב יש את אדו, ואדו נשלטת על ידי שדים, ושינשו לא אוהבים את זה, הם רוצים חצי מהאדמה שלהם בחזרה, וגם יש להם בעיות, כי בעצם נכנסו אליהם מארצות אחרות, ואומרים להם, היי חבר'ה, בואו תפתחו את עצמכם למסחר, והם לא יכולים, כי יש להם בעיה פנימית, והבעיה הפנימית הזאת זה ששדים שולטים להם על חצי מהאדמה. אז לפני כמה מאות שנים הם שלחו משלחת של חיילים להרוג את השדים, והם נכשלו בצורה טוטאלית, חזרו מפוללים, טמאים, הילדים שלהם פיתחו כוחות על וקללה ומביאים אסונות ועושים את היבולים ובאגן כאלה. ועכשיו אנחנו מגיעים כמה מאות שנים אחרי זה למשלחת שנייה, המשלחת המזרחית, שבראשה יש אצילה בשם רינדו קוגה, שזאת היא עם השיער השחור והתמונה הכחול של האלה, והמטרה שלהם זה לקטול את השדים ולשחרר את אדו משליטתם. זה בערך העלילה המאוד כללית של קאג'ירי קאמי קאגווה, יש הרבה מאוד תוכן מעבר לזה, וטוויסטים מאוד מאוד מגניבים ורגעים שקצת זה אור שיט. אבל כן, עכשיו כל האלמנטים מסוימים מהכתיבה של המשחקים הקטנים מופיעים גם פה. אבל מה מיוחד בקאג'ירי קאמי קאגווה, זאת אומרת שזה משחק מאוד מאוד יפה וויזואלי מושך, אינסטרנציות מאוד מאוד מעניינות, אני לא יודע מה קורה. זה שהמשחק הזה הוא הראשון שקשר את המשחקים האחרים לסדרה לכדי סדרה. בעצם הוא הראשון ש... כלומר, אם אתם תשחקו ב-DSR ובפרדייס לוס, אין שום אינדיקציה שהם מתרחשים באותה סדרה, שהם קשורים אחד לשני. קאג'ירי קאמי קאגווה היה המשחק שבא ואמר, לא, הם כולם מתרחשים באותו יקום. וזה בעצם עובד. כולם מתרחשים פחות או יותר באותו יקום, אוניברסיטה, אם תרצו לקרוא לזה ככה, אבל הם מחולקים לסוג של... תקופות קוסמיות שונות ביקום. עכשיו, הקטע הזה של תקופה קוסמית זה נלקח מבודהיזם ואינדואיזם, של איך היקום בעצם, יש איתרציות שונות שלו ויש סוג של מעגליות וכו', לא ניכנס לזה, אבל הרעיון הוא שבעצם יש, בעצם היקום הזה חזר על עצמו מספר פעמים וכל איתרציה שלו הייתה אחד מהמשחקים האלה. עכשיו, אנחנו בעצם היינו שלוש איתרציות. הראשון זה פרדייס לוסט, שזה בסוף העידן הקוסמי השני. ‫ביסירי היה הסוף העידן הקוסמי הרביעי, ‫וקאג'ירי קאמי קאגווה ‫מתרחש בסוף העידן הקוסמי השישי. ‫בעצם כל אחד מהסיפורים האלו ‫מתארים איך כל עידן קוסמי נגמר ‫והתחיל העידן הבא. ‫זה בעצם ארט של שש מהגיבורים, ‫לא כולן, אבל שש מהדמויות הראשיות ‫של קאג'ירי קאמי קאגווה. ‫הזאת עם הקימון הכחול שם זאת רינדו, ‫שהיא המנהיגה של המשלחת, ‫ויש לנו גם את זה עם השיער האדום, ‫שזה
זה הבקיש, הוא הדמות הראשית, וכולם מאוד מאוד מגניבים. אז כן, זה, ואתם יכולים לראות גם את סגנון ציור המאוד מגניב, במפורט, זה... כמות הפרטים שיש בתלבושות שלהם קצת מגוחכת, וג'יוס כצייר את זה, painstaking לי כל פעם, הוא מרשים, הוא נהיה מאוד מרשים. אז, כן, אז משחקים ותכנים צדדיים. עברנו לסדרה הראשית, בואו ניגע קצת על הדברים שאתם מסביב. אז יוצאו כל מיני דרמות רגיעות לאורך השנים, ספציפית ל-DSD, והן עובדו לצורת נובלה ויזואלית, ויצאו לצורת המשחק המאפס המנטס, ציינתי את זה כבר. ויש עוד כל מיני דרמות שיצאו בעיקר כבונוסים לרכישה מוקדמת, והועלו ליוטיוב בתור פתיחות ל-White Day ול-Valentine's Day ומאוד מצחיקות. ואת חלקן תרגמתי, הן זמינות ביוטיוב, אם זה מעניין, הן זמינות באנגלית. והן יצאו לעוד חישונים מאוד מצחיקות, מאוד כיפיות, מוסיפות לכל האלמנט ההומוריסטי של הסדרה. כי מסדה מאוד מודע להומור של המעריצים. יצא גם אדפטציית אנימה בשנת 2017, בעקבות הפרויקט של הקראודפנדינג. קשה לומר שהאדפטציה הייתה מאוד טובה, היו לה הרבה מאוד בעיות של איכות, של תקציב, גם של בימוי. אפשר לומר שהיא סוג של נועדה יותר למעריצים, ולא בתור הצגה אמיתית לזיכיון, קצת חבל שזה יצא ככה, אבל למרות שהאנימה אולי הייתה טובה מאכזבת, כל השיח סביבה גרם לתחייה מחדש לזיכיון. בעקבות הקראודפנדינג וזה שהיה עניין מאוד גדול והקראודפנדינג הצליח, התחילו להוציא תכנים חדשים. התוכן הכי גדול ביניהם זה משחק בשם יסלג, שבעצם זה נובל הביזואלית, וזה סיידסטורי, סיפור צדדי, שמה שנקרא ביפנית גיידן, שמתרכז בגבותו של וילן מרנבורג, שהוא אחד הדבלים שמתרסקים, התואר שלו בהם דיבור זה קאסיקל ביי, שזה השם של הטפש, של המטש, שהוא היה הבסיס רע. אז לכן יש לנו את הפרקים דברים על קאסיקל ביי, כמשחק על מופן. הוא יצא ב-25 למרץ 2017, וזה בעצם משחק קצר בערך בין 5-10 שעות כזה, שמתרחש בשנות ה-40, תן קץ מלחמת העולם השנייה, שבסופו של המפגש המאוד אלי הגורל של וילהלם עם אישה בשם קלאודיה, ובעצם הסיפור על הטרגי של ההתבגרות שלו בעקבות האהבה הראשונה של הראשיים. ויש עוד אחרי ההשקעה הגבוהים יותר בסדרה, כי הוא הכי עדכני, זה יצא באלפיים, יצא לפני שנתיים, והוא תורגם רשמית ממש לפני פחות מחודש. יש דוגמה להגיד שלו עכשיו. יכולים לעזור הביתה, צ'יק צ'אק לקרוא את יסירה, משחק של 50 שעות, ולקרוא את זה. אבל כן, זה משחק מאוד מגניב, מאוד מאוד מעניין, והוא הוסיף לא מעט, לא רק, אבל הוא הוסיף. בנוסף, יצאו עוד כל מיני תכנים נוספים, בעיקר סביב יסירה. יש לנו פה שתי גוברות, למשל DSL Song of the Witch ו-DSL Woodstuder. Song of the Witch עוסק זה בעצם סייד סטורי של סלקה. Woodstuder עוסק בדמותו של שירו, שזה החבר הכי טוב של רן ולדן הדברים הדמות הכי טובה במשחק. ויש לנו גם את קודסטיין ורמורק, שזה אודיו דרמה שעוסקת בסיפור של איך מקינה, הבחור שנלחמנו בתמונה קודם, הצטרף ל-LDO. שאלות עד כה? משהו? כן? אפשר, אבל לא מומלץ. זה לא מומלץ. עדיף להכיר את ההיררכיה של DSL, כי זה נותן לך קצת... זה נותן לך הקשר. זה גורם לך להכיר את הדמות של וילהלם קצת יותר, ואז כשאת רואה את הפלואו דמות שלו במשחק שלו, זה קצת מוסיף משהו. כן, זה קודם כל מצטער מהמעגלים. אם לא הבנו פה, יש בה... מה? כן, זה קודם כל... מה זה לעשות את השיעורי בעצ'ו? זה לא מתקשר אחד לאחד כמובן, כי המכניקות של המקום הזה הן כן לא לחלוטין... אבל זה כאילו נקודת...
כן, יש איזושהי נקודת מוצא. אנחנו תכף נראה את ה... איך, את ה... אנחנו תכף נעבור על העניינים הקוסמיים האלו ואיך כל זאת. זוכרים את הדבר הזה שאומרתי לכם לשים לב אליו, אז בום. אז כן, זה המיין ויז'ואל של דיסי לפנתאון, שזה, אנחנו תכף ניגע במסה, אבל אני חושב שזה משחק פלאפון שאמור להרחיב מאוד את העלילה של שירז הבנשו. אז, מה זה דיסי לפנתאון? זה משחק שהוכרז ב-24 למרץ 2017, בסביבות הזמן שבו אינדרו קאזיקה פייקר נמצא. וזה בעצם משחק RPG הסמארטפון, שהייתה בידי תקשי מסדן, המוזיקה על התוכן ידי יונאו קשי, וג'יוסקי יאייר בעיקר, אבל בגלל שזה כמו עם הרבה מאוד משחקים לפלאפון, יביאו עוד כנראה אמנים נוספים שיאיירו להיות צפות. עכשיו, הוא צפוי להכיל דיבוב מלא לעלילה שלו, שזה די מגניב, והוא צפוי להכיל את כל הדברים שאנחנו מכירים בסדרה עד כה, כולן, כן, כולן, גם שפינה, הוא יהיה שם, והוא יכיר גם דמויות חדשות, ואמור להיות מעל ל-100 דמויות לקאסט הזה, שזה די הרבה דמויות. ובעצם, דיברנו עד עכשיו על הכסר, על השינזה, ועל עידנים קוסמיים, וכל זה קצת לא ברור מה זה. כמו שאמרתי עד עכשיו. עכשיו נגענו בשלושה מתוך 7 עידנים קוסמיים. השני, הרביעי והשישי. יש עוד 4 עידנים, מה קרה בהם? מה זה הכסא האלוהי בכלל? מה אני מדבר איתכם פה בזה? מה שעה? אז מה זה בעצם הכסא האלוהי? מה זה השינזה? אז הכסא האלוהי, אנחנו לא יודעים עליו הרבה, אבל מה שאנחנו יודעים זה שזה שמעין נשק קונספטואלי, מסתורי, שמאפשר למי ששולט פה לצבוע מחדש את המציאות. לא יודעים איך הוא נוצר, לא יודעים למה הוא נוצר, לא יודעים מי יצר אותו, עוד פעם שהוא תוצר של טכנולוגיה מתקדמת של ציוויליזציה. מי שאוחז בכס מסוגל לצבוע מחדש את המציאות לפי החוק הפנימי שלו. ובעצם מי שאוחז בסמכות הזאת הופך לאל. הופך בעצם לאלוהים, הוא זה שקובע איך היקום מתנהל מעכשיו. בגדול אבל, אלים לא מסוגלים להתערב ישירות ביקום שלהם, עם כוכבית מאוד ספציפית שלא ניכנס אליה, אבל היקום פחות או יותר מציית לחוק שהם קבעו בצורה פסיבית. הם לא מסוגלים בהכרח להתערב ישירות. הם אפילו סוג של כבולים לכס, סוג של כבולים, ואפילו כבולים לחוק שלהם. הם לא יכולים לשבור את החוק שהם בעצמם ייצור. עכשיו, ניתן לכנות יקום תחת השיטה של כל אחד מהאלים, בתור החוק שלהם, הכס שלהם, או הרקיע שלהם, ביפנית, באנגלית אבן, או ביפנית תן. והפרט הכי חשוב, אלים מתחלפים. זה שהפכת לאלוהים לא אומר שאתה בלתי ניתן להבסה ואתה תישאר אלוהים לנצח. מישהו מתוך היקום שלך יכול, תחת תנאים מאוד מסוימים, להגיע לכס, לאתגר אותך, ואם הוא מנצח אותך, לקחת ממך את השיטה לכס וליצור חוק חדש. זה בעצם מוביל לזה שכל חוק הוא תוצאה של החוק הקודם. אנחנו נראה בהמשך איך זה עובד. אז בואו בעצם נעבור עכשיו על כל אחד משבעת הכסים ומה שאנחנו יודעים עליהם על רגל אחת. אז הכס הראשון נקרא ארורה מזדה, דואליות הטוב והרשע. עכשיו, מילה על ארורה מזדה. ארורה מזדה זה מושג זורואסטרי. הזורואסטריזם זאת כת פרסית עתיקה, שהיא הראשונה, שהיא הדת המוקדמת ביותר, שהציגה את הקונספט, את היקום, בתור מאבק בין טוב ורשע. כלומר, אלוהים נגד שטן. ארורה מזדה הוא האל הטוב, והוא נלחם נגד האל המרושע, ארימן, או בשמו אחר, מי שמכיר את פייט סטיי נייט יודע את זה כבר, אנגרי מיינו. אז יש משהו מאוד מעניין לומר על זה, שהכס הראשון מבוסס על הדת המוקדמת ביותר, שהציגה את היקום כמאבק בין טוב ורע, והוא נקרא דואליות הטוב והרשע. וכשאתם תראו מה הכס הזה אומר, אתם תבינו איך זה הולך. אז זאת האלה ששולטת על הכס, היא בעצם יושבת פה על הכס שלה, בחורה מאוד מאוד יפה, השם של האלה הזאת הוא האמת, שינגה. סתם ככה כסימן, ככה ככוכבית. שינגה זה לא בהכרח אומר אמת, זה הקאנג'י של אמת, ואחרי זה הקאנג'י של אני, גם, וואי. אז האמת שלי, זה לא בהכרח אמת אוניברסלית, זה האמת שלה.
והציטוט המגדיר שלה זה כל אשר, כל אשר קיים הוא הריג שנתבע מלבבות האדם, מצאתי את זה ביפהפה. והשם שלה בתור בת אדם היה מיתרה. יודעים מה השם שלה כי הוא נחשף, ובעצם היא האלה הראשונה. היא כבשה את הכס האלוהי וצבעה את המציאות לפי החוק שלה. והחוק שלה הוא, כל אשר חי יתחלק לטוב ולרשע מהותיים, שילחמו זה בזה במאבק חסר קץ. למה מאבק חסר קץ? ובכן, הטובים הם בדרך כלל האנדרדוגים, אבל נניח, אבל אנחנו יודעים איך זה, האנדרדוג בדרך כלל כן מצליח להוציא ניצחון איכשהו. אז מה קורה? ברגע שהטובים הולכים לנצח, ביום אחרי זה הגלגל מתהפך, הטובים של אתמול הופכים לרעים של היום, והרעים של היום הופכים לטובים של אתמול. הרעים של אתמול הופכים לטובים של היום. אז בעצם המאבק אף פעם לא נגמר, וכל הזמן יש טוב ורשע כלשהם שנאבקים אחד בשני. זה גם מתואר בתור עידן מאוד אכזרי שבו הרבה מאוד אנשים מתו, וכן. עכשיו, מה שאנחנו כן יודעים על מיתרה שמעניין, מייחד אותה מכל שאר הגמחים, זה שהיא הייתה מעורבת ביצירה של הכס, והיא יצאה עם ידי על העליונה במאבקים שנוצרו סביב הכס. כלומר, יצרו את הכס, היה מלחמה סביבה שלמה סביב מי יוכל להשתמש בכס, והיא ניצחה, וזה עזר לה לעצב את החוק שלה. וזה בעצם תמונה קצת מרחוק של הכס שלה, אפשר קצת לראות אותה שם קטנה באמצע יושבת, אבל ככה הכס שלה נראה. הכסים תמיד עומדים כזה בתוך היקום, בתוך החלל הפיתון, ואנחנו רואים פה את הכס שלה, שהוא, אם תשימו לב, הוא מאוד מעניין כי יש לה הרבה מאוד ניגוד של כחול מול אדום, כשהכחול זה הטוב והאדום זה הרע. אם שמתם לב, גם יש לה עין אחת אדומה ועין אחת כחולה, ובמין ובתמונה שהראיתי קודם של כולם, היה לה חרב דו-צדדית, שצד אחד של הכחול וצד אחד של האדום. אז הדואליות הזאת של הטוב והרשע נמצאת בכל, כמעט כל דבר בעיצוב שלה ושל הכס שלה. עכשיו אנחנו מגיעים לכס השני, שזה מתי שהיא קבשה עלייה של פרדייס לוסט, בשמו הוא פרדייס לוסט, תאום הנפולים. עכשיו, השם של האל של הכס השני הוא מוזן, או חסר הרחמים. והציטוט המגדיר שלו זה חיו בעודכם מחבקים חטא ועונש, זהו טבע האדם. עכשיו, אנחנו לא יודעים מה היה השם שלו בחייו, אבל אנחנו כן יודעים שהוא האל השני שהביס את האמת וגנב ממנה את השיטה על הכס. אנחנו גם יודעים עליו שהוא במקרה היה אחד מהטובים בגרשיים ביקום שלה, הוא נולד בתוך היקום של האמת והוא היה אחד המנהיגים של הטובים. ובאופן מעניין, למרות העובדה שהוא היה אחד המנהיגים של הטובים, החוק שלו הוא שכולם יהיו מרושעים. ממש באיזשהו שלב נשבר לו מהמאבק הזה, הוא אמר, אוקיי, יודעים מה, לא צריך טוב ורק, כולם יהיו רעים. זה בעצם היה החוק שלו. עכשיו, העולם שלו מתואר בתור גן עדן נפול שבו רשע טורף רשע. כולם רעים, כולם אכזריים, כולם אגואיסטים, אף אחד לא טוב, אין אנשים טובים בעולם. כולם נושאים בתוכם את הקרמה הזאת של החטא הקדמון, ואנשים לא יודעים חרטה, הם לא יודעים רחמים, כמונו, כמו האל שלהם, הם חסרי רחמים. אבל היקום הזה כנראה כן היה קצת יותר טוב מהיקום הקודם, כי בעצם היה הרבה מאוד תאווה ושאפתנות, הם היו בלתי מרוסנים, ובעצם כתוצאה מזה הציוויליזציה התפתחה מאוד מאוד בזריזות, וככה יש לנו בעצם יקום שהוא סייבר פאנק ופרדייס לוסט. ובאופן ככה ככוכבית, מבין כל הדמות החדשות הוא הכי פופולרי, כי הוא מגניב, הוא בחליפה, יש לו חדר ענקית, יש לו מדבר מאוד מגניב, וזה הכס שלו בעצם, והוא כולו מוקף בחרבות, וזה מייצג את הטבע של מוזן בתור רוחן, הוא ידוע בתור האל ההתקפי ביותר מכל האלים האחרים. וכן, זה מביא אותנו לכס השלישי, צוער, גן העדן הבגום, לא, זה לא ספירוף, וכן, אבל כן, צוער, גן העדן הבגום, שימו לב, צוער, הזכרנו את זה בפרדייס לוסט, זה היה העיר שאליה ראייל רצה לברוח, שכביכול הגן עדן של מוזן בפתום, אז האל של הכס השלישי נקרא כוכב השחר, אקנון יוג'ו. והציטוט שלו זה, יצבו בלבן, יצבו בלבן, תנו למלך הלבן לשלוח לכם, הוא כבר מנבא כמה אגד שתתעלל בנו. והשם שלו בתור בן אדם היה נאוס סטנאל, והוא הנבל הראשי של פרדייס לוסט. הוא הנבל הכל הזמן הזמין הזה.
עכשיו, שימו לב, דיברנו על, על צוהר וסדום, ויש לנו גם את הקטע של המלך הלבן, שזה גם מתקשר לסיפור סדום והמורה, יש פלוט שהפכה לנציב של מלך, גם מי שקצת מכיר אותי ראה כנראה את הציטוט הזה על נציב מלך, אז שם זה מתבסס על סיפור סדום והמורה. ובעצם, האל השלישי, זה בעצם האל השלישי שהביס את חסר הרחמים, גנב, וגנב ממנו את השיטה על הכס, והחוק שלו הוא ההפך של החוק הקודם. הפעם, אף אחד לא יישא חטא, והעולם יהיה מקום טהור ונקי מרשע. עכשיו, העולם של כוכב השחר זה בעצם סוג של חברה מנוהלת, שבה אין רצון אינדיבידואלי, הכל נחנק, כולם חלקים מחשבה אחת, בשתי מילים, מוח כוורת. אין לאנשים רצון אינדיבידואלי, כולם מחוברים לרצון אחד. עכשיו, נר השטן האלו, כוכב השחר, זיהה בורות וחוסר ידיעה כמקור כל הרשע. הוא אמר, אנשים עושים דברים רעים, הם חוטאים כי הם טיפשים, הם לא יודעים, הם עושים טעויות והם בורים, הם לא יודעים מה טוב להם. ובעצם הוא מחק רצון אינדיבידואלי ואת הכניעה לדעת, כלומר, אתם לא תהיו סקרנים יותר, אתם תהיו מסופקים למה שיש לכם, כדי להסיר את הרשע מלב האדם. אבל זה היה שינוי הדדתי, זה תוצא בעיקונים, כמו מחשב אלקטרוני, כלומר, סטנאל, סוג של מתואר בתור בן אדם שהוא מאוד מכני, פחות, יש לו מנטליות של מכונה, ובדיוק בגלל שהוא זיהה שלשנות עכשיו בהדרגה, בבת אחת, בעצם לכופף את הרצון של כולם משלו, יכול ליצור בעיה, הוא בעצם עשה את זה בצורה הדרגתית. וזה בעצם התמונה של הכס שלו ברחוק, כלומר יש לנו פה הרבה נוצות, כנפיים של מלאך, שזה מאוד מתחבר לעובדה שהוא מבוסס על השטן, שהיה מלאך במקור, יש לנו פה גם כבישי מלח, כי הכס שלו גם מתואר כסוג של עולם מתואר וסטרילי יתר על המידה. כלומר, כמו מים שיותר מדי תיאורים, שום דבר לא יכול לחיות ביקום שלו. וכן, אבל היקום שלו לשמחתנו לא, עוד לצערנו, לא המשיך לאורך הרבה זמן, כי יש את הבחור הבא שמי ששחק בסיר מכיר ולא כנראה לא מאוד אוהב. וזה הכס הרביעי, ארטס פאבולה, השבעה הנצחית. אז, שם אותו האל הוא נחש הכספית, סווידין נוהבי, והציטוט שלו הוא, הראו לי את הלא נודע. ובעצם, הוא האל הרביעי שהביס את כוכב השחר וגנב ממנו את השיטה על הכס. עכשיו, מי שאולי שחק דיסיר שואל למה אני לא אומר מה השם האמיתי שלו, וזה כי יש לו הרבה מאוד מהם בליקוח הימנות. בתוך היצירה, השם הכי נפוץ שלו זה מרקוריוס, שזה גם שם שמקושר גם לכספית וגם לאל הרמס. הוא בלגן, מרקוריוס. הוא לא דמות שאני אוהב לחשוב עליו, אבל כן, הוא הביס את כוכב השחר וגנב ממנו את השיטה על הכס. זה מאוד מעניין איך שהוא הביס את העולם. ובעצם החוק שלו הוא שכל אשר חי יחיה במעגליות מתמדת, כאשר ברגע מותו הוא יחזור מתחילת חייו בלולאה אינסופית. זה מה שנקרא השיבה הנוצחית, כמו האורובורוס, נכון מאוד. האורובורוס אגב הוא אחד הסמלים של מרקוריוס. אז כן, זה השיבה הנצחית, שזה עוד רעיון שניטשה הציג, שבעצם אנחנו כל הזמן חוזרים על החיים שלנו ואנחנו לא יכולים אף פעם לסטות מהמסלול. בעצם, במקרה של מרקוריוס זה מהתסריט דווקא. הוא בעצם סוג של טבע יקום שכולו פועל לפי תסריט מסוים, ואף אחד לא יכול לעבוד מחוץ לתפקיד שלו. בגלל הטבע של החוק שלו, בגלל שהוא יצר כל כך הרבה לולאות זמן, השליטה שלו גם יצרה יקומים מקבילים. בעצם הוא הרחיב את השליטה של הכס האלוהי למקומים מקבילים, ואף אל אחר לפניו לא עשה את זה. זה משהו שמאוד מיוחד לו. כתוצאה מזה גם היה לו את השלטון הכי ארוך מכל האלים, כי הוא חזר על הזמן כל כך הרבה פעמים. ובהתאם לחוק שלו, הלידה שלו והמוות שלו כרוכים אחד בשני, והוא בגרשיים נולד זקן. לא יודעים איך הוא בא לידי קיום, זה אניגמה ופרדוקס, וזה מאוד מאוד הגיוני. מה שמעניין זה שלמרות שהוא כביכול בא מהיקום של כוכב השחר, לא יודעים איך הוא בא לידי קיום. אנחנו יודעים, למשל, אנחנו יודעים איך סטנאל נולד, אנחנו יודעים פחות או יותר מי ההורים שלו אפילו, אבל אנחנו לא יודעים איך מרקוריוס בא לידי קיום. פשוט צץ יום אחד וגרם לסטנאל להבין, אוקיי, פישלתי, והוא סוג של התאבד וירד מהכס. וזה לא רגעני, בגלל שהחוק שלו כל הזמן זה חזרה מתמדת, הוא גם, הוא בעצם, בכל רגע נתון הוא חי וגובע במקום מסוים, סוג של פרדוקס מהלך. וזה אולי מסביר גם הרבה מאוד מהתכונות שלו, כמו למה זה מגיע.
וזה בעצם התמונה של הכס שלו. כמו שאתם רואים, יש פה את הסמל של שני מחשים שפרוחים אחד בשני, שזה הקאודסיוס, סמל אחר שלו זה כמובן הרובבורוס. ומי ששיחק דיסר אולי יזהה את הדבר הזה שיש מתחתיו, הכדור הכתום הזה אולי יזהה מה זה, שזה אולי קצת יצרות בלב, מי שיבין מה זה אומר. עכשיו, העד הבא לא השתלט על הכס, אבל הוא כן התעלה לגלרות, והתואר שלו זה דו זולס דיאסירה דרך הטבח הנעלה. והשם שלו הוא החיה המוזאבת, או בוינוקמונו, והתקוד שלו הוא, אני אוהב את כל הבריאה, על כן אשמיד את כל אשר קיים. עכשיו, השם שלו כבן אדם היה ריינהרד פרייסטין ליגל היידריך, הוא המנהיג של ה-NPO, שהוא מבוסס על קצין נאצי מהמציאות, והוא בעצם כותל אלים, גודסלייר מה שנקרא, שנוצר כתוצאה משלטונו של נחש הכספית, ולמרות שהוא הגיע לכדי להיות אל, הוא אף פעם לא צריך להשתלט על הכס, והסיבה לזה זה שיש לו מערכת יחסים מאוד מורכבת עם נחש הכספי. בעצם ריינהרד ומרקוריוס הם סוג של גם חברים קרובים, גם אב ובן, וגם סוג של ידידים מושפעים. וכתוצאה מזה, אם נחש הכספי ימות, גם ריינהרד ימות, הוא לא יכול להתקיים בלי נחש הכספי. אז הוא בעצם לא יכול לירוש את מקומו של מרקוריוס, כי אם הוא יהרוג אותו, הוא ימות גם והוא לא יוכל להשתלט. אז מי כן משתלט על הכס עם כף? אבל לפני שגיע לזה, יש לנו תכונה של הכס של ריינהרד, שזה בעצם כולו מורכב מגולגלות נוספות, ומי שמשחק דיסר יודע מצוין למה הכל מורכב מגולגלות נוספות. אבל כן, יש לנו פה גולגולת של מלא גולגולות, וגם גולגולת של בהמה מאחורה שמייצגת אותו. אמרת, הוא לא השתלט על הכס? הוא לא השתלט, אבל יש ייצוג לאיך הכס שלו היה נראה. ומי שכן השתלט על הכס, הבחורה החמודה הזאת, זה הכס החמישי שנקרא אנימה אינטלקיה. אינטלקיה, אגב, זה מושג מהפילוסופיה יוונית, שמייצג הגשמת פוטנציאל. אז אנימה אינטלקיה, מעגל הסמסרה, ושמתה אלת הדקדמים, וסוגר לנו מגבי. והציטוט של זה, אני אחבק את כולם. וזה כך פשוט. בשמה כבת אדם היה מרגריטה ברואל, או בקיצור מרי, היא הגיבורה הראשית של דיאסירה. ובמיוחדת, היא האלה החמישית שירשה את הכס לאחר שנחש הכספית פינה לה את מקומו. אז עכשיו דיברתי על איך כל אל הביס את האל הקודם שלו, הרג אותו ונתת את המקום שלו, וואלה, בואו, מרקוריוס אמר, אוקיי, בבקשה, את מתאימה, בואי, קחי, אני לא צריך לבוא את הכס. אז כן, אז החוק של אלת הדמדומים הוא שכל החיים יתגלגלו מחדש אינסופית. עכשיו אתם אולי שואלים, רגע, איך זה שונה מקוריוס? אז זה קצת שונה כי זה לא חזרה נצרית, אלא גלגול מחדש. בעצם העולם שלה מתואר בתור מקום שבו היא מתבוננת בחיבה על כל החיים, ועודם מתגלגלים מחדש ומתוארים בהדרגה. בעצם אתה הופך לבן אדם אחר או ליצור אחר כל פעם שאתה מת. אבל יש איזה אפקט מאוד חיובי, ולמה? בגלל שכל מתגלגלים מחדש וחווים חיים שונים לאורך הנצח, לא רק גלגולים שונים, האנושות שנוכחת לא מוגנת ומתארת והבדלים על רקע דת גזע ומין דוחים בהדרגה. לצורך העניין, קשה לך להיות שוביניסט כשאתה היית אישה בגיבולים הקודמים שלך. קשה לך להיות גזען כשאתה היית גם שחור, גם מוסלמי, גם אינדיאני בגיבולים הקודמים שלך. בעצם בגלל הגיבולים, בגלל שיש את החוק הזה, אנשים הופכים ליותר סבלניים ויותר טובים, ובעצם זה גם סוג של חוק מאוד מאוד מנחם, כי הוא אומר, יכול להיות שאתה חוטא, אבל החיים הבאים תמיד יהיו מוגנים. תמיד יהיה לך סיכוי להתאר בחיים הבאים ולהפוך לבן אדם טוב יותר. סוג של, לא בצורה מודעת, אבל זה סוג של מוטבע לתוך הנשמה שלה. סוג של זוכר את זה בצורה לא מודעת. ובעצם היא אלה מאוד מאוד סבלנית, היא אלה עם אפס יכולת הכתבתית אגב, אבל בגלל שהיא כזאת סבלנית, הכס שלה הוא היחיד שאישר את קיומם של ילדים אחרים במקביל. לצורך העניין, נחש הכספית, הבהמה המוזבת וגם האל הבא שאני אדבר עליו, יכלו להתקיים במקביל, בכס שלה. היא מרשה את זה, סבלנית, היא ילדה טובה, תראו אותה את החמודה. וכן, זה הכס שלה, כמו שאתם רואים, כולם כף פרפרים ופרחים, הוא מאוד יפה. ואם תשימו לב, יש גם בהשתקפות במים לוטוס כחול, שזה מאוד משמעותי, ואנחנו תכף ניגע בלמה זה משמעותי. אבל כן, אז זה הכס החמישי. ועכשיו אנחנו מגיעים אל הבא, שגם הוא לא זכה בכסף פעם.
והתור שלו זה אסו שפרס על הפוסטרה, תופת הארגמן האינסופית. ובעצם שם אותו האל היה הרגע הנצחי, אייד נצצונה, והציטוט שלו הוא עמוד מלכת רגע, דבר לא השתבל להפיכה, שזה, דיברנו על זה כבר, דבר קדוש בביסטו שום, ושמו כבן אדם היה רן פוג'י, הוא הדמות הראשית של דייסירה, פשוט ככה. עכשיו, אם תשימו לב אגב, יש לו כזה צמיד של לוטוס על היד פה, בצד, ואם תשימו לב, גם דיברתי קודם על איך יש לוטוס כחול, בהשתקפות של, בהשתקפות במים של הכס של מרי, וזה כי רן ביפנית זה אומר לוטוס, זה הקנג'י של לוטוס. ואגב, תופת הארגמן האינסופית, גורן גם מכין את הקנג'י של לוטוס, אז כן. אז עכשיו גם עוד תוצאה של שלטונו של נחש הכספים, הוא בעצם נועד לרומם את אלת המצרים לאלוהות. הוא בעצם אמור היה לעודד את הצמיחה שלה בתור אלה. אבל הוא לא כל כך, אבל הוא, לא לומר שזה לא עניין אותו, אבל הוא לא אהב את העובדה ששולטים בו, הוא משתחרר מהתפקיד שלו, ובעצם זכה להקיץ בתור אל בכוחות עצמו. אבל הוא הבין שאין לו טעם להשתלט בכס, על הכס כן. החוק שלו לא חוק טוב, הוא, לא, הוא, חוק, הוא חוק טוב בשבילו, אבל הוא לא חוק טוב בשביל אף אחד אחר, הוא הבין שהחוק של מרי הרבה יותר טוב, והוא בעצם נתן לה להשתלט על הכס במקומו. אבל כן יש לו תפקיד, והוא השומר של הדמיונים והמגן של הכס החמישי. דבר מזל, הוא לא עשה את העבודה שלו כל כך טוב, כי היה כס אחריו, אבל כן. זה אגב הכס שלו, זה סוג של שעון קוסמי ענקי, רואים גרסה אחרת של השעון הזה באחד הסיומים של יסירה, כן, מאוד מגניב, מאוד יפה. אבל לצערי, הסיפור לא נגמר פה, עם מסעד הרומניה, ויש לנו אל אחריו. והכס הזה נקרא מהמרה, דרך הרצון של היוהרה העצמית, זה היה בוקטם טנגודו ביפנית. וזה האל שלנו, קוראים לו האל הלא ערוץ שלנו בקולנו, הדמות. שמתם לב עד עכשיו דיברתי על איך יש להם סוג של תואר אחר, אבל לא, פה זה פשוט הדמות. זה גם השם שלו וגם התואר שלו. אג'ון אגב זה שם של שד בודהיסטי, הוא אחד השמות של השד שניסה למנוע מהבודה להגיע להערה ולהפוך לבודה. אז, והציטוט שלו זה מצוג'י מסו, או בעברית נשייה נחרצת, כל מה שאני רוצה זה להיות לבד. והוא בעצם האל השישי שהביס את אלת הדמדומים ובלב ממנה את הכס, והחוק שלו הוא שכולם ילחמו אחד בשני עד שרק אחד ישרוד, ואז גם האחד הזה ימות ולא יישאר אף אחד. זה אבל לא. זה באטל רויאל רק יותר גרוע, כי זה כל זה בא מהעובדה שהאג'ון אוהב רק את עצמו. הוא לא אוהב, הוא חושב שכל השאר הם לא טובים, הם מצטער על המילה לא יפה, אבל זה שיר, כולם הם חרא שנדבק אליו, שצריך לשטוף ממנו, הוא בעצם שונא את כולם, הוא לא אוהב אף אחד, הוא רוצה שכולם ימותו, שכולם יעלמו. ובגלל זה, החוק שלו זה בעצם כל מי שחי ביקום שלו מחזיק בדיוק את אותו הערך. כולם צריכים למות ורק אני חשוב, אבל בן אדם אחד לא יכול להתקיים לאורך זמן, ולכן אם החוק של הג'ון היה מתקיים, כל בני האדם היו מתים, היקום היה מגיע סוג של סוף. הוא ידוע כי האל הלבושה הנורא בתולדות הכס, שאיים על כל המערכת של הכס האלוהי, בעצם אם אג'ון היה עושה את שלו, יכול להיות שכל הכס היה קורס לחלוטין ולא היה נשאר שום דבר. וזה בעצם התמונה של הכס שלו, שאתם רואים שהוא כאילו, זה כמו תינוק שמוקף בתוך בחן, נוגס בחבל הטבור שלו, ויש לו עין שלישית, כי גם לאג'ון יש עין שלישית. וכן, ועכשיו אנחנו מגיעים לכס השביעי, וזה הכס האחרון. והכס הזה נקרא ארטרסו, 800 הנורות האלים. ושם אותה אלה הוא השחר, שוקור. והציטוט שלה הוא, האם אתה מבין? אני מוצלחת, אתה יודע הכי מדהימה שיש. הוא עצומה. והשם שאומרים שם נתנו לה הוא פירומה, שזה עוד מילה, לשחר. עכשיו, היא האלה השביעית והיא ביתה של שניים מהגיבורים שדברו על האג'ון. ובעצם החוק של השחר הוא, זה בעצם מתחשב בששת החוקים הקודמים ומדריך נשמות למקום שאליו הם רוצים להגיע אחרי שהם מתים. כלומר, כשמישהו מת, סוג של עולה לכדי משפט, ואז הוא בעצם יכול לבחור לאן הוא הולך. האם הוא רוצה לחזור על החיים שלו מחדש, כמו שנחש הכספית אמר? האם הוא רוצה להתגלגל מחדש, כמו שמרי עשתה? האם הוא רוצה להיעלם, כמו שהאג'ון, כלומר, בעולם של האג'ון לא היה עולם הבא? ברגע שנשמה מתה היא נעלמה, אז האם הוא פשוט רוצה להיעלם? בעצם הם לקחו את כל החוקים הקודמים,
ירמבו אותם כדי לתת לאנשים את החופש לבחור איפה הם רוצים לבדוק. עכשיו, העילה עצמה, לא לחלוטין מודעת, היא עדיין צעירה, היא יחסית ילדה, אבל היא יודעת שהיא מאוד מוצלחת ומדהימה, היא לא יודעת למה, אין לה הסבר רציונלי לזה, אבל היא פשוט יודעת, כי היא מדהימה. והיא מעשרת את המטפלים האלה שלה, היא מנופח, היא בשיחה קטנה ומעצפנת, אבל כולם לא מקבלים. והיא אחת הדמות הראשיות של גזר פנתאון, כנראה ה... אז כמו שאמרתי קודם, יש לנו פה את ההסבר של כל הכסים שהיו עד עכשיו, שזה זורת שבעצם כמו שאתם רואים, כל אחד מהכסים בעצם לקח השראה מהכס הקודם, בעצם התחלנו ממאבק פנימי של דובר רשע שהפך לכולם נוראים, ואז כולם יהיו טובים, ואז בגלל שאף אחד לא יכול לדעת שום דבר בכס השלישי, אני רוצה לדעת הכל, וחזרה נצחית, וככה בעצם כל כס לקח השראה מהסוף. עכשיו, זה השלב שבו הייתי, נספרנו קצת על דיסלפן, אבל בעצם המשחק כרגע אין לו תאריך יציאה, סוג של חובק שהיא מצד המפתחים, אבל אנחנו לא יודעים שהוא יוצא בקרוב. כן, יש טיזים של רמזים, הרבה מאוד מחומרים בו מוכנים, יש הרבה מאוד ארט, יש הרבה מאוד מוזיקה שלו מוכנה. הוא אמור להיות כ-8 עד 10 שעות פר פרק. והייתי מראה לכם בסרטון של גרסת אלפא של המשחק, אבל אין לנו זמן. ובואו פשוט נסכם את זה. אז סדרת שיט הבנק שלו רצה כבר 15 שנה, נראה שהיא רק על פתח גדול בגלל דיסק הפנתאון, שפתח לתוכן מאוד חדש ומדהים. ובעצם הסדרה מציגה עליות מאוד מרתקות ומאוד מרתקות שבעצם שואבות ממיתולוגיה וזרמים רעיונים שונים. ובעצם הסדרה הזאת עשויה מאותם אבני הבניין כמו התרבות שלנו, ולכן היא בו זמנית מוכרת, אנחנו מכירים את כל הרעיונות האלו, אבל היא גם מחדשת לנו, מציגה אותנו בדרך מאוד חדשה ומעניינת. אז זה דבר על ההשתתפות.